כאן למצב בסוריה הוא מהלך מעניין מאוד שקדם למתקפה של המורדים שם. ראש תחום העולם הערבי רועי קייס, אנחנו רואה לך, אתה מפרסם רועי על הניסיון של האמירויות להרחקת אסד מציר הרשע. כן, תראי, אין זה סוד שאיחוד האמירויות הפכה להיות בשנים האחרונות אחת מהמדינות הערביות הכי קרובות למשטר אסד. לא בכדי נשיא איחוד האמירויות הרים טלפון לאסד כבר ביום שבת האחרון, רגע אחרי מתקפת הפתע של המורדים. אבל מתברר שעוד לפני מתקפת הפתע של המורדים בסוריה, איחוד האמירויות ניסתה לקדם מהלך מעניין מאוד מול ארצות הברית ומדינות נוספות. אנחנו מדברים על עסקה שבמסגרתה אסד יסכים להתרחק מאיראן ולנתק את ציר הברחות הנשק לחיזבאללה בשטחו, כלומר דרך שטח סוריה, ובתמורה לכך ארצות הברית ומדינות נוספות כנראה מערביות יסירו את הסנקציות שהוטלו על אסד במלחמת האזרחים הקודמת. הערכה, מיכל, שההצעה הזאת, העסקה הזאת, לא תוכל יותר מדי להתקדם בזמן הממשל הנוכחי, אבל אצל טראמפ זה עשוי להשתנות. וההקשר הזה, בעיתונות הלבנונית דווח לאחרונה שבמהלך ביקורו של השר לעניינים אסטרטגיים רון דרמר במוסקבה לאחרונה, ישראל העלתה הצעה שהיא תשכנע את ממשל טראמפ שהוא יסיר את הסנקציות מאסד, אותן סנקציות אמריקניות שהוטלו בתמורה להתרחקות שלו מאיראן, אלא שמתקפת הפתע של המורדים מסבכת את כל העסק, למעשה טרפה את הקלפים וגורם לכך, מיכל, שאסד עדיין צריך את האיראנים.